אהלן אהלן. טוב, אז רגע לפני שאנחנו מתחילים לצלול לתוך תורת הניווט, אפליקציות, מפות, מה זה בכלל כל דבר, אני רוצה להדגים התקנה של אפליקציית אוף-רוד, כי בהתחלה אנחנו נדבר בעיקר עליה. אני רוצה להדגים אותה במכשיר אנדרואיד נוסף, מכיוון שכל ההגדרות המשניות מאחורי הקלעים, כמו מיטוב סוללה וכולי, לא תמיד זהים בכל אנדרואיד, ולכן אני רוצה להדגים את זה על מכשיר נוסף. במקרה הזה אני מדגים אותו על טאבלט סמסונג, טאבלט מוקשח שאני משתמש בו לניווט בשטח. בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אז בשלב ראשון כמובן נכנסים לחנות הגוגל פליי, בחיפוש נכנסים, מחפשים אוף-רוד, ואתם רואים את האפליקציית אוף-רוד. אנחנו בהתחלה מדברים עליה ולכן חשוב שתתקינו אותה. פה יהיה לכם להתקין אותו, במקרה שלי הוא כבר מותקן, ובואו נעבור על כל ההגדרות הנוספות שחשוב לטפל בהן. אז אחרי שהורדנו את האפליקציה, לחיצה ארוכה על הסמל של האוף-רוד, ואז אנחנו נכנסים לסימן הקריאה, לוחצים פה על זה. אז נכנסנו למסך ההגדרות, כמו שהזכרנו בעצם בפרק הקודם, לגבי ההתראות אנחנו צריכים לאפשר אותם, על מנת שאנחנו נקבל את החיווי כשסוטים מהמסלול. זה עובד על הפונקציה של התראות. בשאר ההרשאות, אז התראות כבר דיברנו. מיקום, חשוב לאפשר אותו כל הזמן. מי שלא מבין את הרציונל, נא לגשת לפרק הקודם, שם דיברנו על זה. בואו נראה מה עוד יש לנו פה. אנחנו חוזרים מסך אחד אחורה, ופה יש לנו את ההגדרה כברירת מחדל. אתם רואים את זה? רגע נחזור כדי שתראו על מה מדובר. אתם רואים את העכבר שלי על זה. הגדרה כברירת מחדל זה בעצם בשביל שקישורים של קבצי ניווט של אוף-רוד ייפתחו לכם באפליקציה ולא בדפדפן. אז אנחנו כמובן מסמנים קודם כל את הפתח קישורים נתמכים, ובכתובות האינטרנט הנתמכות אנחנו מסמנים את אוף-רוד. שוב, מי שלא מבין את הרציונל על מה מדובר, שיחזור לפרק הקודם. ויש לנו פה בסוללה, אז להגדיר לו לא מוגבל, זאת אומרת שכדי שהוא לא ימטב אותו. מה עוד יש לנו? בואו נראה. זהו, אני חושב שעברנו על כל ההגדרות. בפרק הבא נתחיל לדבר על ניווט עצמו בפועל, נתחיל לצלול לעומקם של דברים.